בחורה איכותית באמת תשכנע אותך לעבוד יותר. תגיד לך, לך תעבוד, לך תילחם, לך תתאמן, אל תתעצל, אל תשב על הספה, אנחנו לא מדליקים נטפליקס, אנחנו הולכים לישון מוקדם. זאתי בחורה שאתה צריך לשמר ולשמר אותה קרוב. זאתי בדיוק סוג הבחורות שיגרום לך להצליח יותר בשנות ה-20. אם הבחורה מורידה אותך ועושה לך חוויות שליליות, מדברים שעושים לך פרצי דופמין שליליים, מלראות נטפליקס, מלראות סדרות אקשן, מלראות סרטים, מללכת לקולנוע, מלאכול שטויות, בסופו של דבר זו הבחורה שתגרום לך לעבוד כמה שיותר שעות בצורה כמה שיותר חכמה. ואם אתה לא תצא עם בחורה כזאת, מה שיקרה זה שאתה תצא עם מישהי עצלנית שאוהבת להתמסטל, הולך ורואה נטפליקס או הולך לקולנוע עם חבורה של אנשים שהם לא ברמה שלך, שמשעמם להם בחיים, שאין לך שום דבר משותף איתם, כי זה החברים שלה, אפילו היא תחשוב ותאמין חס וחלילה בקונספט הזה שנקרא ידידים, היא תוביל אותך למקומות שהם לא רלוונטיים לך להיות בהם. לא מקומות שנותנים לך שלווה, מקומות שמסיחים את דעתך. ואלה בסופו של דבר יורידו אותך מהעסק, יגרמו לך להיות פחות פרודוקטיבי, לחפש יותר ריגושים שליליים